אין אישור שהמפקד לא לתקוף את זה צמוד למבנה. קיבלתי כרגע חדל על המטרה. פינוי התחיל כבר דמרי. רות. אנחנו חוזרים לרחוב הראשי כדי לראות באמת את התנועות לכיוון הצומת שביקשת. מעולה. רגע, הנה רגע, זה חשוב, שנייה, יש תנועות מהבתים שצמודים, כרגע מהנמוך, זה שממש צמוד למטלב, אנחנו רואים פינוי. אוקיי, אנשים רצים החוצה. אוקיי. מישהו רץ לקרוא להם, אנחנו רואים כבר 2 לפחות רצו החוצה יחד איתו. היה פינוי עכשיו של אנשים, זהו. יש מטלר למטה, אני רואה את המטלר מבארץ, נמצא פה, רואים 2 שורות כאלה. בשד. מזהים שם פיצוצי משנה רציניים, נכון דמרי? נכון מאוד. וואו. זה רק מראה, ממחיש את המזג האדיר שהדברים האלה עושים.